50 שנה למלחמת ששת הימים. יומן מלחמה. מה שקרה היום לפני 5 עשורים. גלי צהל. אלו אירועי השבועות האחרונים שקדמו להחלטת הממשלה לצאת למלחמת מנע נגד מצרים, ירדן וסוריה. ב-15 במאי 1967, ביום העצמאות ה-19 למדינת ישראל, צלחו כוחות יבשה מצריים את תעלת סואץ ונכנסו למרחבי סיני. יומיים לאחר מכן גורשו כוחות האום מחצי האי. מדינת ישראל נכנסה לתקופת המתנה. ראש הממשלה מר לוי אשכול אמר כי הסכנה הנשקפת לרגל הריכוזים הצבאיים של מצרים וההסגר על מצרי טיראן עדיין עומדת בתוקפה, וכל עוד היא קיימת אנו מצווים על כוננות מתמדת. במהלך תקופת ההמתנה שידר ראש אמן לשעבר האלוף במילואים חיים הרצוג מדי יום שיחות פרשנות בכל ישראל. גבולנו המשותף לרבות רצועת עזה הינו באורך של כ-270 קילומטר. חוף סיני במפרץ אילת עד לשארם א-שייח משתרע לאורך 150 קילומטר. העומק של סיני מגבולנו עד לתעלת סואץ הוא כ-200 קילומטר. זהו שטח עצום לגבי הכוח המצרי הנמצא בסיני, והוא מבטיח לצהל מרחב תמרון ניכר אם וכאשר נצטרך להגיב על התוקפנות המצרית. הפיקוד המצרי חייב לקחת את זאת בחשבון, ואם כך הדבר, הרי לנוכח הכוחו של צהל יש לו בעיות. הוא גם יודע כי בשתי הזרועות הקובעות את תוצאתה של מלחמה מודרנית, בעיקר בשטח מדברי, באוויר ובשריון, צהל מצויד היטב בציוד ונשק המתמודד בהחלט באיכותו, יעילותו, מהירותו וכוח האש שלו עם הנשק הסובייטי הנמצא בידי המצרים. אל לנו לזלזל באויב העומד מולנו, ובמיוחד בנשקו ובציודו שהם משובחים ומסוכנים. ב-23 במאי, למחרת פינוי כוחות האום, נסגרו מצרי טיראן בפני כלי שיט ישראלים בהוראת נשיא מצרים נאסר, שהצהיר כי הוא מוכן ליציאת ישראל למלחמה נגדו. יומיים לאחר מכן הסיט נשיא מצרים את כוחותיו מהזירה התימנית והעביר אותם לחצי האי סיני. ככל שגדלה נוכחות הכוח המצרי בחצי האי, הרחיב צהל את גיוס כוחות המילואים שהוצבו אל מול גבול מצרים למקרה של הסלמה. דובר צהל הודיע הערב כי בעקבות כניסת צבא מצרי רב לקדמת סיני, שבהמשכה בא פינוי כוח החירום של האום לפי תביעת מצרים, נקט צהל באמצעים הדרושים לקדם כל התפתחות. בין הצעדים הללו היה גיוס מילואים מוגבל שכבר הושלם. בתגובה להתרחשויות בחצי האי סיני, אמר ראש אגף המודיעין האלוף אהרון יריב, כי אם ישראל לא תגיב על סגירת המצרים, לא יהיה עוד כל ערך לאמינותה ולחושר ההרתעה שלה. מדינות ערב יפרשו את חולשתה כהזדמנות מצוינת להתנכל לביטחונה ולעצם קיומה. בישראל גברו הקולות הקוראים לצאת למבצע צבאי ולהקות את צבאות ערב מכת מנע. בשתי פגישות קשות עם אלופי המטה הכללי, הופעל על ראש הממשלה ושר הביטחון לוי אשכול ושריו לחץ לפתוח באש. גיוס המילואים הגדול החריף את המיתון הכלכלי ששרר עוד קודם לכם. החרדה בקרב הציבור בישראל לעצם המשך קיומה של המדינה הגיעה לממדים קשים. ראש הממשלה אשכול הצטייר בציבור כהססן. בנאום רדיו שנסע לאומה ב-28 במאי, שאותו קרא מן הכתב ללא הכנה, נשמע ראש הממשלה ושר הביטחון מגמגם בעקבות מילה חדשה שאותה לא הכיר, ודרש ממצרים להשיג את כוחותיה מסיני. בכך הוא איבד עוד מאמון הציבור. אזרחים יקרים, הממשלה קיימה היום ישיבה לדיון במצב. בסיום הדיונים יתקבלו ההחלטות הבאות. א', הסכנה הנשקפת לישראל לרגל הריכוז של צבא מצרים בסיני ולרגל ההסגר על השייט הישראלי בים סוף היא במלוא תוקפה. לנוכח סכנה זו, כל עוד היא קיימת, עומד בעינו הצורך להוסיף ולקיים כוננות צבאית שלנו. הממשלה קיבלה דין וחשבון על אמצעי הכוננות שננקטו, והיא קובעת כי צבא ההגנה לישראל ערוך כהלכה לגונן על ביטחונה של ישראל. במהלך ישיבת המטה הכללי שהתקיימה לאחר הנאום המגומגם של אשכול,
בבור של המטכ"ל בנוכחות שרי ממשלת ישראל, תקף ראש מחלקת ההדרכה בצה"ל, האלוף אריאל שרון, בחריפות את ראש הממשלה והשרים, והאשים אותם בהחלשת כוח ההרתעה של צה"ל. הוא אף טען שהססנותו תעלה בחייהם של אלפי חיילים. החרו החזיקו אחריו כל שאר האלופים זולת הרמטכ"ל יצחק רבין. רב היה החשש שהמטכ"ל לא יסור לפקודת הממשלה. האחד שלא איבד את שלטונותיו בישיבה הזאת היה ראש הממשלה לוי אשכול. בעקבות הנאום הופעלו על אשכול לחצים כבדים למנות אחר במקומו כשר הביטחון. בציבור עלתה דרישה למנות את משה דיין לשר הביטחון. עם הקמת ממשלת הליכוד הלאומי בראשית יוני, בצירוף סיעות רפי וגחל, הצטרפו לממשלה שלושה שרים חדשים. משה דיין, שר הביטחון, ומנחם בגין ויוסף ספיר, שרים ללא תיק. מינויו של דיין התקבל באהדה בציבור, ובעיקר בצהל, שראה בו מנהיג ראוי להובלתו למלחמה. באחד ביוני מוקמת בישראל ממשלת הליכוד הלאומי. לוי אשכול מוותר על תיק הביטחון ומפקיד אותו בידי משה דיין. לממשלה מצטרפים יוסף ספיר וגם האיש שמימיו לא היה חבר בשום קואליציה ממשלתית, מנחם בגין. במקביל לסילוק כוחות האום וריכוז הצבא המצרי בסיני, במחצית השנייה של חודש מאי מנעו הכוחות המצריים כ-130 אלף חיילים בשבע דיוויזיות, מקצתן משוריינות, הגבירה סוריה את כוננות צבאה. ירדן מצידה שלחה שתי חטיבות שריון שהחלו לנוע מערבה לעבר ברכת הירדן. פעילות זו יצרה איום לחלוקת שטחה של ישראל לשניים על ידי תקיפת מותני ההצרות, רצועת החוף באזור נתניה שחיברה את צפון המדינה עם דרומה. בעקבות האירועים הללו החליטה ממשלת ישראל לצאת למלחמת מנע מחר בשעות הבוקר. 50 שנה למלחמת ששת הימים. מה שקרה היום, לפני 5 עשורים. הגיש עודד בן עמי. כתב בועז אפרת. עורכת טלי ליפקין-שחק. ייעוץ מדעי, הפרופסור מוטי גולני והדוקטור נורית לוינובסקי-כהן.